הנושא שנדבר עליו בשעה הקרובה זה על אימא גדולה, על גיורת גדולה שקשורה מאוד לחג השבועות. בדקות הקרובות נדבר על רות המואביה. אמרו חז"ל, רות אימה של מלכות. האימא של מלכות בית דוד זאת הייתה רות המואביה. שואלים חז"ל, למה רות נקראת רות? מה זה השם הזה רות? רות, אומרת הגמרא, רבת. אם תוציא את הניקוד יוצא לך רבת. למה נקראת רות רבת? רות שהולידה בן, שריבה את הקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. מי זה הבן הזה שהולידה אותה אימא, אותה גיורת? דוד המלך. דוד המלך הוא דור חמישי לרות, ויצא, כתב ספר שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. רות שהולידה בן, שריבה את הקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. היום בעזרת השם, בשעה הקרובה, לא נקרא את כל מגילת רות, אבל נעיין בפסוקים מסוימים, ונגיע למסקנות נפלאות לגבי דורנו, ומי היו אבותינו הקדושים, ומה היה תולדה של דוד המלך עליו השלום, שהוא משיח צדקנו, ויגאלנו במהרה בימינו, אמן. בואו נראה, וזה גם קשור לגאולה מה שנדבר היום. אומרים חז"ל, ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ. כך כתוב ברות. ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ. וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון, אפרתיים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב, ויהיו שם. מי אלה היו? אמהות יקרות, היום אני עושה לכם שיעור, לא רק על מגילת רות, גם בנושא שנקרא שם האדם. להווה ידוע לכם ששמו של אדם זהו מהותו. שם האדם לא נקבע סתם. הגמרא אומרת שהורים מחליטים על שם של ילד, זה נבואה קטנה. לא סתם קראת לבן שלך יצחק, ולבת שרה, ולה רבקה, ולהו אורי, זה לא סתם, יש פה התערבות משמיים. שמו של האדם זהו מהותו. הגמרא מספרת לנו על רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס, שהיה בא אליו מישהו, היה אומר לו, מה שמך? לפי השם, היה יודע מי הוא. כי שמו של האדם זה הבבואה שלו. ולהווה ידוע לכם, ארבעה דברים קובעים את אופי האדם, את אופי התינוק. ארבעה מיקודים. קודם כל, שם האדם. שנולד ילד וקוראים לו בשם, זה נותן לו כיוון באופי. הדבר השני, חודש הלידה, קשרי, חשבן, כסלו והמזלות. הדבר השלישי שממקד את תכונות האדם, הדבר השלישי, זה יום הלידה. והדבר הרביעי הוא שעת הלידה. ארבעת המיקודים האלה נותנים לילד מידות ראשוניות לרוץ איתו כל ימי חייו. אבל שם האדם זה דבר מאוד מהותי. אמהות יקרות, דעו לכם שאנחנו נעבור פה על המגילה, על מגילת רות, ואתם תגידו לי מה טמון במילים. שומעים את המשמעות במילים. אז בואו נראה. היה איש אחד שקראו לו אלימלך. מה טמון במילה אלימלך? אליי מלך, אליי מלך. אלימלך ידע שממנו יוצא המשיח, מלך המשיח. לכן אמר אלימלך, אליי מלך, ממני יצא המשיח. זה לא כל כך היה ממנו, תכף תשמעו למה, זה ברח ממנו המשיח, אבל בגדול הוא היה צריך להוליד את דוד המלך. נעמי, מה טמון במילה נעמי? מה יש במילה נעמי? נעימות, אתם שומעים נעימות, אתם שומעים מילה של צדקות. ושם שני בניו, מחלון. מה אתם שומעים במילה מחלון? מחלה. מחלון, חולה. וחיליון? חיליון, כליה, אתם שומעים איזה שמות? בשם של האדם נמצא המהות שלו. בלי להיות בבא, אתם רואים כבר שם האדם, מה הולך להיות? רות אמרנו, רות זה רבת, שהולידה בן, שריבה את הקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. זה דוד המלך. אז כבר כאן נתנו פוקוסים על המילים, ונראה בהמשך עוד. שלושה אחים היו באותו הדור. אלי מלך, סלמון וטוב. שלושה אחים, נזכור. אלי מלך, סלמון וטוב.
אלי מלך הוא בעל נעמי. סלמון הוליד את בועז ונפטר. אז יש לנו את בועז וטוב ואלי מלך. אלי מלך הוא אדון של בועז. תכף נראה שבועז מתחתן עם רות המואביה. אבל קודם כל מי היה בועז? בועז היה בן אחיו של אלי מלך. אבל בינתיים בועז עדיין לא בתמונה. אומרת לנו התורה, הם היו אפרתיים מבית לחם יהודה. אלי מלך היה אדם עשיר, עשיר כבד, קריש, קריש כבד. ונהיה רעב. נהיה רעב, כל העניים באו לדפוק בדלת של אלי מלך. אמר אלי מלך לנעמי, תגידי, כל החיים שלי עבדתי לפרנס עניים? כל ההון שלי זה בשביל העניים? אמרה לו, אז מה עושים? אמר לה, מה פתאום, אני לשכת הסעד? כל הזמן לתת צדקות? בואי נברח מישראל ונלך לשדה מואב. מואב איפה זה? באזור ירדן סוריה. בואי נלך למואב, ושם העניים לא ידפקו לנו בדלת. אומרים חז"ל, בגלל שאלי מלך ברח מישראל לחול, הפסיד את מלך המשיח. פשוט הפסיד. אלי מלך ברח. למה? אינו הייתה צרה בעניים. אמר, מה? אני אפרנס עניים? מה פתאום? מה, כל החיים שלי עבדתי לתת כסף לאנשים אחרים? אומרים חז"ל, מתוך צרות העין שלו ירד לחול. עכשיו ציבור יקר, מי שיורד לחול, מה קורה איתו? היום יש ירידה לחול. אנשים אומרים, טוב, אין עבודה פה, נלך לאמריקה. נא לקחת בחשבון. בחוץ לארץ יש עוד שתי בעיות חוץ מכל הווירוסים שיש אצלנו. יש שם את הגויות, הבנתם אותי? ויש את המילה שנקרא ביזנס, ו-time is money. מה אמר אלי מלך? בואי נעבור. עכשיו, נעמי לא מתווכחת. נעמי אישה טובה, היא צייתנית. נעמי, היא ושני בניה הולכים למואב. ציבור יקר, כשאדם יורד לחול, כשיקח בחשבון שהילדים שלו יכולים להתחתן עם גויות. והייתי לא מזמן בהרצאות בחול, ואמרתי לישראלים שם, חבר'ה, בא אליי אבא בוכה, הרב, הבן שלי הולך עם גויה, קח $1,000,000 קש, תפריד לי אותם. אמרתי לו, אדוני, גם 10,000,000 אי אפשר. למה? ברגע שהוא נדבק בה, קשה מאוד להפריד. זה כמעט בלתי אפשרי. הוא אומר לי, מה? הוא התחיל להרביץ לעצמו. אמרתי, מה אתה בוכה? שירדת לחול, את האמת, עכשיו בינינו, ארבע עיניים. לא לקחת בחשבון שאולי אחד הילדים שלך יסתבך עם גויה? את האמת תגיד. הוא הסתכל לי בעיניים ואמר, אתה צודק. אמרתי לו, תפסיק לבכות. אתה לקחת את זה בחשבון. אל תגיד לי, זה קרה לי, למה זה קרה לי? מי שהולך לחול, יש שם הרבה פיתויים, הרבה יצר הרע. ארץ ישראל, ברוך השם, הרוב המכריע זה יהודים. מקסימום הוא התחתן עם יהודיה. אבל שמה יש מבחר עצום, והם נדבקים בך גם כן. הם נדבקים באדם. עד כדי כך, אמרתי לו, לקחת בחשבון. הוא אומר, את האמת, לקחתי. הנה, רבותיי, תראו מה שקרה. הלכו מהפח אל הפחת. מה קרה? עניים? לא רוצה לפרנס עניים, הלך לחול. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה לא רוצה לפרנס עניים, אתה תהיה בעצמך עני. בשדה מואב, אלי מלך ירד מהנכסים, ושני הבנים שלו התחתנו עם שתי גויות. מי אלה הגויות? עורפה ורות. שתי גויות התחתנו שם בחול. חבר'ה, אין מה לעשות, לקחת את זה בחשבון. החיים זה לא רק כסף, החיים זה לא רק להיות עשיר. החיים בעיקר זה המשולש אבא עם הילד. המשפחה זה הדבר החשוב ביותר שיש בעולם. אין כמו המשפחה שלנו. כל הכסף, כל הביזנס עד הצידה. אבל כמו שאמרתי לכם, אלי מלך אמר, לא, לא, לא. אני לא רוצה לפרנס עניים. ותראו מה שקרה, אני ממשיך לקרוא. וימות אלי מלך איש נעמי. הביזנסמן הלך לעולמו. אמרנו, נפטר. אלי מלך נפטר. ותישאר היא ושני בניה, נשארה עם שני, אלמנה עם שני יתומים. וישאו להם נשים מואביות. הנה התוצאה הבאה. האבא מת, אין קפטן, אין כסף, מתחתנים עם גויות. שם האחת עורפה ושם השנית רות. אמהות יקרות, מה טמון במילה עורפה? עורף. כבר אתם שומעים שהולך להיות פה איזה סיבוב של עורף. הנה, השם של האדם זה המהות שלו. לא צריך להיות רב גדול כדי להבחן את זה.
עורפה מלשון עורף, תכף נראה. ושם השנייה, הוט. בקיצור, לקחו שתי גויות. אחר כך, וימותו גם שניהם, מחלון וחיליון. נשארה אלמנה מבעל ומילדים. גם מחלון, גם חיליון, הלכו לעולמם. נשארה נעמי, אישה מבוגרת, שתי קלות צעירות, נשארו שמה בשדה מואב. איזה טרגדיה, איזה נפילה. מגדול הדור, אלי מלך, הבית שלו התרסק. נשארה אלמנה מבוגרת עם שתי קלות צעירות. ממשיכה התורה ומספרת לנו, ותה קום היא וחלותיה ותה שוב משדה מואב, כי שמעה בשדה מואב, כי פקד השם את עמו, לתת להם לחם. היא שמעה שהרעב נגמר בארץ ישראל, אמרה, מה יש לי בחול? חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם סוד. לא מזמן הייתי שם באמריקה. יהודים, אין להם כסף לשלם $10 כניסה להרצאה. אין להם כסף. מתחננים, תכניסו אותנו בחינם. כנסו. שאלתי מישהו, אין לך $10 להרצאה. מה אתה עושה באמריקה? אתה תפרן? בוא תהיה תפרן בארץ. לפחות כל מי שהולך דלת אמות בארץ, יש לו חלק, לעולם הבא. כבר אתה תפרן. מלא היית מיליונר, יש לך עסקים, הבנתי שאתה לא יכול לבוא, אתה תקוע. אבל, אתה ממלא לך כסף. אנשים מוכרים סנדוויצ'ים מהאוטו, אתם יודעים את זה חבר'ה? אחד אמר לי, הרב, תאמין לי, אני רוצה לחזור, אין לי כסף לכרטיס טיסה. להחזיר את כל המשפחה זה כמה אלפי דולרים, אין לי כסף. אחד אחר אמר לי, כבוד הרב, אני מתבייש. מתבייש. ויגידו לי שם בשכונה, מה עשית 30 שנה בלוס אנג'לס? מה עשית שם, אני יכול לדעת? הוא אומר, הרב, אני מתבייש. מה, הלכתי בלי כלום, אני אחזור בלי כלום? תראו את אחינו בני ישראל, איפה תקועים מסכנים. תראו איך הם מסובכים. יש כמה מיליונרים, יש. אבל לא כולם מיליונרים. אנשים חושבים שבאמריקה אוספים דולרים מהרצפה. הם עובדים קשה מאוד, אמהות יקרות. הם לא מוכנים לשטוף כלים פה, והם שוטפים כלים שם במסעדות. תבינו, בוא תשטוף כלים במדינה. לא, דווקא שם לשטוף כלים כי הוא מקבל את הדולר. תבינו, זה מה שקורה שיורדים. מהפח אל הפחת, הולכים בנפילות. יש כמה שהצליחו. נו, אז מה? אז בגלל כמה שהצליחו, זה יגיד על כולם? הנה, תראו מה שקרה לנעמי. נעמי מת בעלה, מתו שני בניה. שתי קלות צעירות יש אצלה. עכשיו שימו לב לרגע הפרידה. מספרת לנו התורה ואומרת לנו כך. ותצא מן המקום אשר הייתה שמה ושתי חלותיה עמה, ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה. היא חוזרת לירושלים, היא חוזרת להרי יהודה, היא חוזרת למקום שממנו יצאה. איזה השפלה, איזה בושה. ותאמרנה נעמי לשני חלותיה. עכשיו שלא תבינו, הבנות האלה לא היו בנות פשוטות. הם היו בנות של מלך מואב, הם היו נסיכות. הם זכו להתחתן עם נסיכות הילדים שלה. זה לא נשים ככה סתם מהשוק לקחו אותם. היו בנות מלך, נסיכות. נו, אמרה להם, לך נשובנה בנותיי, אישה לבית אמה. יעש אדוני עמכם חסד כאשר עשיתם ימתים ועמדי. אני מאוד מודה לכם, אני מאוד מאוד מודה לכם, שלוויתם אותי, שהסכמתם להתחתן עם הילדים שלי, אבל אני עכשיו אלמנה, תעזבו אותי, תנו לי להישאר לבד עם הצרות. ייתן אדוני לכם ומצן המנוחה אישה בית אישה. מה זה מנוחה? אתם יודעים שבעל זה נקרא מנוחה? אולי אתם לא מסכימים עם זה כל כך. אבל את יודעים שאישה נשואה יש לה מנוחה? רווקה אין לה מנוחה. הנה זה כתוב. אמרה להם, תחזרו לעיר שלכם, תתחתנו עם מה שאתם צריכים, יהיה לכם מנוחה. אמנם הרבה אומרות זה כאב ראש, גבר זה כאב ראש, זה נכון, אבל תדעו לכם שאינו דומה אישה נשואה לאישה רווקה. אישה נשואה צריכה לשמוח שיש לה בעל, ואני יודע שיש כאלה שהן לא שמחות. לא רק שהיא לא שמחה, אחרי איזה 10-15 שנים, היא מה זה מאוכזבת ממנו? היא מה זה עשתה טעות שלקחה אותו?
היא מה זה פספסה את החיים איתו? ובמשך הזמן, סליחה שאני אומר, מתחיל להיות לפנים כמו לימון. ראיתם לימון בבסטה? מה זה חמוצה? ונהיה לה איפור קבוע שחור סביב העיניים קבוע. והיא כבר לא מחייכת איזה שנתיים. בעלה אומר לה, מה שלומך? יותר טוב שלא תדע. מה קרה? מה עשיתי? אתה גם לא יודע מה אתה עושה. יש נשים, מה זה לא שמחות? גברת, תשמחי, יש לך בעל. יש כאלה, אין להם בעל. לפחות יש לך על מי לצעוק. אבל הוא לא עושה מה שאני רוצה. אז מה? הוא זז? מספיק. הוא הולך. לא שמחות במה שאלוקים נתן להם. אתם יודעים יותר מזה? היא גם לא שמחה בילדים שלה. נולדו לה, יש אמאות לא שמחות מהילדים. איך אמרה לי אמא אחת על הבן שלה? הרב, אתה רואה את הילד הזה? נו, הוא לא יצא לי מוצלח. היא חושבת שזה רוגת שמרים. הוא לא יצא לה מוצלח, נו. איך אמא מסוגלת להגיד לבן שלה אתה לא מוצלח? ילד ששומע בילדות שהוא לא מוצלח, כשהוא יהיה גדול מה הוא יהיה? לא מוצלח. אתם מבינות את זה? אמא שאומרת לבן שלה אתה לא מוצלח, צריכים לשלול לה את הרישיון לגדל ילדים. את הורסת אותו. יש הרצאה שנקראת תדמית עצמית חיובית. איך עושים את הילד מצליחן ולא עושים אותו מפסידן? מי לימד אותך להגיד? והיא לא מרוצה, והיא לא שמחה, ויש לה בעל, ויש לה ילדים, ויש לה גם אוטו, ויש לה בית יפה, והיא לא סובלת מיטת תזונה, היא יכולה גם לשבת על שני כיסאות, ברוך השם. מה היא אומרת לי? אין לי שמחת חיים, לא יודעת למה אני לא שמחה. אין לי חיים, חיים. גברת יקרה, את כל החיים את מפספסת. אלוקים נתן לה כל טוב סלע, מה נשמע? מתה פה, לא יודע למה אני, לא יודעת למה אני מתה. בואי, תתחילי לחייך. יש לך בעל, כתוב פה שיש לך מנוחה. בחורה רווקה, אין לה בעל. וכבר אני אמרתי, מי שנשואה יש לה בית. מי שלא נשואה אין לה בית. זה נקרא הומלס, הומלסית. רק התחתנת, יש לך בעל וילדים, יש לך בית. זה מנוחה. מה אמרה נעמי לשני חלותיה? תראו, אני אלמנה, אני מבוגרת. מה אמרה להם? ייתן השם לכם ומצאנה מנוחה אישה בית אישה. לכו להתחתן, עזבו אותי. ותישק להן, ותישנה קולן, ותבכנה. ותישק להן. כמה נשיקות היו פה? שתיים. נתנה נשיקה לרות, נתנה נשיקה לאורפה. אומר השם משמואל, האדמור מסוכותשוב זצ"ל, חידוש פצץ. למה הצדיקים מנשקים? למה כשיצחק רצה לברך את יעקב, אמר, גשה ושקה לבני? למה יעקב ועשיו התנשקו? למה הנשיקות? מה זה נשיקות בכלל? אומר הרב, חידוש נורא. כשהצדיק רוצה לדעת מי עומד מולו, מה המהות שלו, הוא מנשק אותו. וידוע שנשיקה זה סוג של חיבור. אחד מסוגי החיבור בבני האדם זה הנשיקה. אמרה נעמי, אלה מתעקשות לבוא איתי. זאת אומרת, הן רוצות להיות יהודיות. הן רוצות להתגייר. עכשיו אני אעשה להם טסט, אני אעשה להם מבחן. אני אתן להם נשיקה, אני אכניס את הקדושה לתוכם. אם הם יסבלו את הקדושה, יכולות להתגייר. אם הם יקיעו אותה, אני מחזירה אותם עם אוטובוס הביתה. כך אמרה נעמי. לכן נתנה להם נשיקה לזאת, נשיקה לזאת. אמרה נעמי, עכשיו נחכה, נראה מה קורה פה. שימו לב לפסוק הבא. ותאמר נעמי, שוב נא בנותיי, למה תלך נעימי? בינתיים הטסט מתחיל לעבוד. בינתיים הנשיקה פועלת, היא ממשיכה לדבר איתם. העוד לי בנים במאי, בנותיי תשובנה חזרה לארציכם, אתם נסיכות, אתם בנות של מלך, תחזרו הביתה, מה אתם רוצות ממני? והיו לכם לאנשים, העוד לי בנים במאי, מה אני בהיריון, שתחכו עכשיו שהילד ייוולד ויגדל? שובנה בנותיי, לכנה, משכנעת אותם, כי זקנתי מיות לאיש, כי אמרתי יש לי תקווה, גם הייתי הלילה לאיש וגם ילדתי בנים. אפילו אם נאמר שהלילה אני מתחתנת, אני לא יכולה להיות בהיריון. אני כבר מבוגרת.
אז מה אתם מחכות? א', אין לי בנים בבטן, וגם אם אני אתחתן, לא יכולה ללדת, אני מבוגרת. אז אין לכם באמת מה להיות איתי. אחרי הנאום הזה, תראו מה שקרה. ותיסנה קולן ותבכנה עוד. רות ועורפה בוכות, בוכות, בוכות. להיפטר מהצדקת, להגיד לה שלום זה קשה. איך אפשר לעזוב את הצדיקה הזאת, את נעמי? הן בוכות. עכשיו תשמעו את המפנה. ותשק עורפה לחמותה, ורות דווקא בה. מה קרה פה, אמהות יקרות? עורפה נתנה נשיקה חזרה לרות, כלומר, לנעמי. כלומר, החזירה את הקדושה. אמרה עורפה לנעמי, סליחה, הרבנית, אני לא יכולה להיות יהודיה. נכנס לי משהו בבטן, לא יכולה לסבול אותו. נתנה לה נשיקה חזרה, ורות החזירה נשיקה? לא, ורות דווקא בה. הטסט פעל, הטסט עבד. זאת רוצה יכולה להיות יהודיה, וזאת נשארת גויה. שמתם לב, אמהות יקרות, כמה אינפורמציה יש בטקסט, ולא שמנו לב אף פעם בחיים שלנו? הנה הטסט עבד. ותקשק עורפה לחמותה, ורות דווקא בה. עכשיו תראו מה שקרה. אסור לקחת גוי ולהגיד לו, בוא תהיה יהודי, חייך, מה אכפת לך, בוא תהיה מעם שלנו. עם ישראל לא מעוניין שאומות העולם יהיו יהודים. עם ישראל מעוניין שהיהודים יהיו יהודים. זה מה שאתה מעוניין. אנחנו אין לנו עניין שכל הגויים יהיו יהודים. לכן אומרת הגמרא, כשבא גוי להתגייר, מקשים עליו. למה מקשים עליו? עושים לו כל מיני בעיות לראות באמת אם הוא רוצה להתגייר. האם באמת הוא רוצה להיות יהודי? או שהוא רוצה להיות יהודי בשביל כדורגל? או בשביל להתחתן עם פלונית? ולהווה ידוע לכם שגוי רוצה להתגייר בשביל בחורה יהודיה, הגירות שלו לא תופסת. למה? כי הוא לא מתגייר לשם שמיים. הוא לא מתגייר לכבוד השם. הוא מתגייר בשביל איצי, בשביל מירי, בשביל תמי. הוא לא מתגייר בשביל אלוקים. לכן צריכים לעשות לו בדיקות, לראות אם הוא באמת מתגייר לכבוד השם, או אינטרסים אישיים. גם כאן נעמי. עכשיו נעמי רואה שרות דבקה בה, רות רוצה באמת יהדות, שימו לב איך היא מרחיקה אותה, ורות לא מוותרת. שימו לב מה היא אומרת לה. ותאמר, הנה שבה יבימתך אל עמה ואל אלוהיה. חזרה עורפה לאבא שלה ולעבודה זרה שלה. שובי אחרי יבימתך, תחזרי אחרי יבימתך, למה את נדבקת בי? שואל אותו תרות. ותאמר רות, תראו מי הייתה רות המואביה, מי הייתה אימא של דוד המלך. ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך, לשוב מאחרייך. אני מתחננת, אל תקשי עליי, חמותי היקרה. אני רוצה לבוא איתך ליהדות, לארץ ישראל. כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוהייך אלוהי. באשר תמות יעמות ושם יקבר, כה יעשה לי אדוני וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. שימו לב מה קרה פה. אומרים חז"ל, הנאום של רות לא היה נאום, זה היה דו-שיח בכלל. מה היה הדו-שיח? אמרה נעמי לרות, רות, את יודעת שאנחנו יהודים, את יודעת שעם ישראל הוא עם מיוחד, תדעי לך, אסור לנו ללכת בכל מקום. יהודים לא הולכים על שפת הים בכל מקום, מקומות שאין צניעות. אמרה לה, באשר תלכי אלך. אמרה לה, אסור לנו להתייחד עם גבר שהוא לא הבעל שלנו. אסור לישון בחדר או בפארק או ביער עם גבר שהוא לא שלך. אסור לישון אם הוא לא קידש אותך. אמרה לה, באשר תליני אלין. איפה שאת ישנה אני איתך. אמרה לה, תדעי לך, העם שלנו מובדל מעם שלך בתרי"ג מצוות. 613 מצוות יש לנו. אמרה לה, עמך עמי. אמרה לה נעמי, רות, אסור לנו לעבוד עבודה זרה. אמרה לה, ואלוהייך אלוהי. אמרה לה, יש ארבע מיתות בדין, סקילה, שריפה, הרג, חנק. מעשן סיגריה בשבת, חייב סקילה. אדם אוכל ביום הכיפורים, חייב קראת. יש אבונות שמקבלים חנק.
תשמעי, יש לנו ארבע מיטות בדין. אמרה לה, באשר תמות היא אמות. אמרה לה, בבית הקברות, לא כולם נקברים באותה חלקה אצלנו. יש חלקה לנסכלים, חלקה לנשרפים. אמרה לה, ושם ייקבר. כה יעשה לי השם וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. אמהות יקרות, רות, ויתרה או לא ויתרה? רות ויתרה או לא ויתרה? לא ויתרה רות. אמרה, אני מוכן, איפה שתמותי, אני אמות איתך. ראתה נעמי, שהבחורה הזאת היא מאוד דבקה בה, ותרק היא מתאמצת היא ללכת איתה, ותחדל לדבר אליה. רות ראתה, נעמי ראתה שרות מתעקשת, אתה לא יכול להכביד על הגר יותר מדי. אתה לא יכול, כי מתאמצת היא ללכת איתה, שתקה. נעמי שתקה. עכשיו רבותיי, שניהם מגיעות לארץ ישראל לבית לחם יהודה, ותלכנה שניהם עד בואנה בית לחם, והיא עוד, והיא כבואנה בית לחם, ותהום כל העיר עליהן. ותאמרנה, הזאת נעמי? מה זה? מה זה ותהום כל העיר עליהם? למה פתאום כל העיר קלטו את נעמי? מה, כל העיר נמצא ברחוב? אומרים חז"ל, באותו יום שנעמי מגיעה לבית לחם יהודה, מי נפטר? נפטרה אשתו של בועז. בועז היה גדול הדור, הוא יבצן, הוא השופט. אשתו של גדול הדור של בועז נפטרה. למה אשתו של בועז נפטרה? כדי שהוא יהיה אלמן. אלמן הוא פנוי? כן או לא? אלמן פנוי. שיהיה פנוי למי? למי יהיה פנוי? לרות. תראו מה זה. אשתו של בועז הייתה צדיקה. ביום שנעמי חוזרת עם הקלה שלה, הן מגיעות לעיר, הלוויה, יושב בסתר עליון. מה קרה? נפטרה אשתו של הרב הראשי, של בועז, של השופט. למה? אומרים חז"ל, וזרח השמש ובא השמש. כל עוד לא נפטר צדיק אחד, כבר הצדיק הבא מגיע לעיר. עוד לא שקעה שמשה של אשתו של בועז, זרחה שמשה של רות. תראו איך אלוקים מתזמן את הכל בול. עכשיו, הם באו, כל העיר יוצאת להלוויה, וואי, הזאת נעמי, תחילו לדבר, זה נעמי, לא? זאת נעמי שבאה משדה מואב, הזאת נעמי, היו אנשים באלם. איפה הגבירה? איפה האוטו היפה? איפה הבגדים המשובחים? איפה ההופעה של הגברת המכובדת? פתאום באה איזו אישה מבוגרת זקנה, הבגדים שלה קרועים, ולא רק זה, עוד איזה גויה אחת אחריה. איזה צורה! התחילו אנשים לשאול אותה, נעמי, מה קרה? תספרי לנו מה קרה. שימו לב. ותאמרנה עליהן, אל תקרנה לי נעמי, קרנה לי מרה, כי המר שדי לי מאוד. נעמי כבר לא מתאים לקרוא לי, תקראו לי מרה. בעלי מת, הבנים שלי מתו, השאירו לי שתי קלות, לא חזרתי עם גרוש, כל הכסף ירד לטמיון. ותשב נעמי ורות המואביה הקלטה, השבה משדה מואב, והם הבאו בית לחם יהודה בתחילת קציר השעורים. באיזה חג קוצרים את השעורים? איזה חג קוצרים את השעורים? שבועות. שבועות הוא חג הקציר. לכן מגילת רות, מתי קוראים אותה את מגילת רות? לחג השבועות. הבנתם את הקשר בין מגילת רות לחג השבועות? בגלל הפסוק הזה, זה אחד הסימנים שמחברים את רות פה עם הדבר הזה. לכן, הנה דוד המלך יוצא מכאן, כי זה היה בתחילת קציר השעורים. עכשיו ככה תראו. נעמי רוצה לגייר את רות. מי השופט של הדור? מי הרב הראשי? בועז. ותאמר רות אל המואביה אל נעמי. מה בועז בשביל נעמי? בועז, מה הוא בשביל נעמי? לא, היא הדודה שלו. היא הדודה שלו. למה? אלימלך היה אח של סלמון. סלמון הוליד בן. איך קראו לבן? בועז. זאת אומרת, אשתו של אחיו, איך נקראת כלפי בועז? דודה. זאת אומרת, נעמי היא הדודה של בועז. אומרת נעמי לרות, תשמעי, ותאמר רות המואביה, ולעמי מודה לאישה, איש גיבור חיל ממשפחת אלימלך ושמו בועז.
ותאמר רות המואביה אל נעמי, אל חנה השדה, ואל הקטנה בשיבולים, אחר אשר תמצא חן בעיניו, ותאמר לכי ביתי. אמרה רות, תראה איזה טקט יש לרות. רות יודעת שחמותה מבוגרת, וחמותה מסכנה, אין לה מה לאכול. אמרה רות לחמותה, שערי בבית, אני אלך לשדות של בועז, אני אלך לשדות, ואני אקח משם שיבולים, שיהיה לנו מה לאכול. שיבולים, שיהיה מה לאכול. מה אמרה לה? לכי ביתי. ותלך ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקוצרים, ויקר מקרה חלקת השדה לבועז אשר משפחת אלימלך. במקרה, לאיזה שדה היא מגיעה? של בועז. מקרה, אותיות, רק מהשם, או רקם השם. אין מקרה בעולם. העולם נראה בלגן, בעולם נראה הפקרות, אבל בסוף כולם יודעים שיש דין ויש... חבר'ה, הכל נראה בלגן, אחד הורג את השני, זה קרה לו ככה, נראה בלגן. אבל תדעו לכם, הכל מדויק. ביום שרות מגיעה, באותו יום נפטרת אשתו של בועז. ביום שהיא הולכת ללקט, במקרה היא מגיעה לשדה של בועז, שהוא, היא הדודה שלו נעמי, עד כדי כך. לקטה בשיבולים, ויקר מקרה חלקת השדה לבועז אשר משפחת אלימלך. והנה בועז בא מבית לחם, ויאמר אל נערה, לקוצרים, השם עמכם, ויאמרו לו יברכך השם. מזה בא המילים השם, השם עמכם. ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? שואלים חזל, סליחה, בועז היה צדיק, היה גדול הדור, היה למעלה מגיל 80 כבר היה בועז. הוא שואל את נערו, תגיד לי, מי הנערה הזאת? זה יפה, איפה הצניעות? וכי דרכו של בועז נשאול בנשים? שופט ישראל שואל מי הבחורה הזאת? אומרים חזל, בועז לא שאל מי הבחורה הזאת לבד. אמר לנערו, אני רואה פה מלכות. למה? שימו לב, אמהות יקרות, זה נוגע אלינו מאוד. למה בועז התפעל מרות? אתם יודעים שהעניים הולכים שם על השדה, מכות, סוחבים שערות, זה שלי, אבא שלך, אמא שלך, בלגן. הוא רואה אחת עומדת בסוף, מחכה שהעניים יעברו. אחרי שהעניים עברו, נשאר משהו? הרי שהעניים עברו אחרי הקוצרים, נשאר משהו? לא, לך תמצא שיבולת. והנה מחכה רות, היא לא תתחטף, היא לא תתפרע. היא כבר יש לה גינוני מלכות, היא הולכת להיות יהודייה. רות מחכה עד שילכו כל העניים. ואז רות יוצאת לשדה לבד, לכן הוא קלט אותה. לא, אומרים חזל, כשהיא ראתה שיבולת, היא לא התכופפה ככה. אישה שמתכופפת זה לא צנוע. אישה שרצה ברחוב עם חלוק זה לא צנוע. ידעתם את זה? גם לא עם חלוק, גם עם בגדים. אישה לא צריכה לרוץ ברחוב. נעמי, איך הייתה לוקטת? שימו לב. רות, איך הייתה לוקטת? היא ראתה שיבולת, תראו איך הייתה עושה. הייתה עושה ככה, מתיישבת על האדמה, לוקחת את השיבולת, מתרוממת. בועז לא האמין למראה עיניו. הוא אומר, יש פה משהו מיוחד. בדרך כלל אלה שקופצים, מכות, עניינים, שום דבר. היא פשוט יושבת ליד שיבולת, מצאה את זה שם בשאריות, מתכופפת, יודעים כמה זמן זה לוקח? בועז התפעל, אמר, צניעות כזאת לא ראיתי מימיי. זה מלכה, זה לא בחורה רגילה. היא הייתה נסיכה. מה חשבתם, התחיל להתפרע כמו כולם? איזה צניעות, אמא יקרה, נא לשים לב לצניעות שלך. את רצה ברחוב, את לא רואים, כולם רואים. מה זה שאישה הולכת עם חלוק למכולת? איך קרה לנו כדבר הזה? לא, את לא במטבח, במטבח תהיה עם חלוק. הולכת עם חלוק, מה קרה? מה הולך פה, ציבור יקר? שימי לב להופעה שלך. אישה יושבת בתחנה. איך יושבים בתחנה? איך יושבים בתחנה, אמהות יקרות, איך יושבים בתחנה? יש ישיבה צנועה ויש ישיבה לא צנועה. שימו לב, רות מלמדת אותנו הלכות, הלכות רות מלמדת אותנו. טוב, והנה רות, הוא ראה אותה, קרא לה ואמר לה, מי את? אמרה לו, חזרתי עם נעמי. נעמי, דודה שלי, הייתם במואב. בואי נא, הושיב אותה, נתן לה לחם לאכול.
ואמר לנערים, תשמעו, כשזאת מגיעה לשדה, כולם נזים הצידה, היא לוקחת את שיבולים לבד, ולא רק זה, אם את צמאה, את הולכת אל השוקת ושותה. וככה היה אמהות יקרות. רות הייתה לוקחת ולוקטת ומביאה לנעמי. היא באה לנעמי, שואלת אותה נעמי, איפה היית? הייתי בחלקת השדה אשר לבועז. מיד אמרה נעמי, ברוך השם, את באת לחלקה של בן אחי, בן בעלי, הבן שלך של בעלי, הנידודה שלו. ואז הודו לשם, ציבור יקר, הנה נעמי מתוודעת לבועז, ובועז מתחיל להכיר את רות. בועז מתחיל להכיר את רות. עכשיו תראו איך אלוקים סוגר חשבונות. ידוע לנו שעורפה הפנתה עורף, ורות מה? דווקא בה. אמרו חז"ל, יבואו בני הדבוקה ויקו את בני הנשוקה. מי זה בני הדבוקה? מי זה בני הדבוקה? מי דבק בנעמי? מי? רות. מי זה בני הנשוקה שהלכה? מי זה? עורפה. מי זאת עורפה? אומרים חז"ל, עורפה הולידה ארבעה בנים, ארבעה גורילות. סף, מדון, אישבי בנוב וגוליאת. ארבעה בנים הולידה עורפה. רק היא התנתקה מנעמי, אומרים חז"ל באותו היום, מאה עבירות היא עשתה, אני לא אפרט לכם. מאה עבירות. נולדה מזה רביעייה. גוליאת, סף, מדון ואישבי בנוב. וכל אחד כמו גורילה, ילדה רביעייה מהעבירות שהיא עשתה. אחר כך באו בני הנשוקה, הדבוקה, רות. מי נולד מרות? דוד. בועז התחתן עם רות. בועז הוליד את עובד, עובד הוליד את ישי, וישי הוליד את... אמרו חז"ל, יבואו בני הדבוקה ויעקו את בני הנשוקה. יבוא דוד ויעקה את גוליאת. ארבע דורות קדימה היה מלחמה בין ישראל לפלישתים. עכשיו תשמעו מה שקרה. דוד המלך, דוד הוא לא היה עוד מלך, הוא לא היה מלך. אבא שלו אומר לו, תשמע ממי, אני מבקש ממך, כל האחים שלך בחזית, פלישתים עושים צרות. עכשיו הפלישתים, היה להם מלך אחד גדול, מפחיד, שקראו לו גוליאת. גוליאת, יודעים מה היה הגובה שלו? שש אמות וזרת. היה לו גובה עצום. ולא רק זה אומרים חז"ל, גוליאת היה שריון וקסקסים מקדימה ומאחורה. כובע פלדה עם צריח. החרב שלו כמנור אורגים. מה זה מנור אורגים? עשינו חשבון, רק החרב של גוליאת שקלה 316 קילו. עם איזה חרב? ולא רק זה, ויש אצל גוליאת איש הביניים עם מערכות פלישתים. מה זה איש הביניים? היו לו שש אצבעות בכל יד. שש, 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 שש. הוא לא היה ארבע על ארבע, הוא היה שש על שש. ולא רק זה, אומרת הגמרא, היה לו מעקב הפלדה, מעקב הפלדה ירד לו ברזל זוויתי לרצפה, שאם נותנים לו מכת חרב, לא נוגעים בצוואר שלו והחרב נשברת. מאחורה ירדה לו מהקסדה שרשראות של ברזל, שרשראות של ברזל, שאם ייתנו לו מכה מאחורה, לא יפגעו בו. עכשיו גוליאת הרשע הזה, היה בא ואמר לשאול המלך, שאול, למה להרוג חיילים אחד את השני? תנו לי אחד שיבוא מולי, אחד שיבוא מולי, אם הוא ניצח אותי, אנחנו עבדים לכם. אם ניצחתי אותו, אתם עבדים שלנו. מסכים? מסכים. שאול עשה מפקד, אף חייל לא רצה להתקרב לגוליאת. אבנר בן נר, שר הצבא, פייטר, רק ראה את גוליאת, אמר לו, לא, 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 אותי, לא, אותי, אותי, לא, אותי, לא, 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 אותי. בניהו ובן יהוידע, כל הגיבורים. ומה היה עושה גוליאת הרשע? בבוקר השכם, קם, מחרף מערכות אלוהים חיים. את הקדוש ברוך הוא. בערב, עוד פעם קללה. ואת מי היה מקלל גוליאת? מערכות אלוהים חיים. ולמה היה בא בבוקר ובערב? לבטל אותה מקריאת שמה של שחרית ומקריאת שמה של ערבית. והנה, דוד היה נער עוד, נער. אמר ישי אבא שלו, ממילא, קח את הסל של מחנה יהודה, שים קצת חלב, גבינות, לך לאחים שלך, תן להם לאכול שם בקו החזית. ודוד, היו לו אחים כל אחד אריה. יורד דוד עם הסל, נער עם כותונת, מגיע לחזית, פתאום מי יוצא לקלל? מי יוצא? גוליאת יוצא, אומר, תנו לי אחד, אתם לא נותנים? התחיל לקלל.
רק דוד שמע שהוא מקלל, אמר, רגע, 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 מה שמעתי? רגע, לא שמעתי טוב. את מי הוא מקלל? דוד לא פחד מכלום. הניח את הסל של מחנה יהודה, התחיל ללכת אליו. אמר לו, סליחה, את מי קיללת? את מי? עכשיו, דוד עם כותונת, כותונת, נער מתקרב אל הגוליית, אל הטנק המרכבה הזה, שאול ואבנר בנר מסתכלים במשקפת, הוא הולך למות! הילד הזה הולך למות, תקראו לו מהר! תפסו את דוד, הביאו אותו אל שאול. אמר לו שאול המלך, תגיד לי, דוד, מה קרה לך? אתה רוצה למות? אמר להם, ואיך אתם מסוגלים לשמוע אותו מחרף ומקדף את השם? אמרו לו, מי יכול? מי יכול עליו? אמר להם, אני! אמר שאול, על מה? אבנר בן הרמטכ"ל רועד. אתה? תן לי רקורד. אמר לו דוד, תשמע שאול, כי גם את הארי ואת הדוב יקח עבדך. אתה יודע מה, אני אספר לך את הרקורד שלי. אתה יודע שאני רואה צאן. יום אחד אני רואה את הצאן, והנה בא אריה ושני גוריו. אריה בא לעדר, ואריה, אתם יודעים מה זה אריה? למה אריה נקרא אריה? הנה שמות, למה אריה נקרא אריה? אותיות יראה, מה זה יראה? פחד. תארי לך גברת שאת הולכת עם קילו בשר ורץ מולך אריה. מה את עושה? מה את עושה? זורקת? את יכולה לזוז? את נשארת קפואה, עד ועד בכלל. דוד לא פחד מהאריות. שמשון הרג אריה אחד, דוד כמה הרג? שלושה אריות הוא הרג. אומר דוד, זה לא נגמר, גמרתי עם האריה, הגיע הדוב והגור שלו. כי גם את הארי ואת הדוב יקח עבדך, עכשיו תראו מה שקרה. שמע את זה שאול? אמר לו, אוקיי, אתה יוצא לקראת גוליית, אבל אתה לא תצא עם כותונת, צריך ללבוש בגדים של חייל. שאול הוריד את המדים של השריון שלו, שימו לב, ושאול היה גבוה, משכמו ומעלה גבוה מכל העם, והלביש את דוד. כתוב, היי כמידתו, הבגדים הגדולים של שאול התאימו לדוד על הגוף בול. באותו רגע ידע שאול שמי המלך הבא? מי המלך הבא? דוד. באותו שנייה. והיי כמידתו, נעשה נס, הבגדים הגדולים של שאול התאימו בול על דוד. אמר לדוד בכבוד, דוד המלך, הוא עוד לא מלך, הוא היה רק נער, הוא בא ללכת לגוליית, הוא לא יכול מהכובן של השריון. אמר שאול שאול, תעזוב אותי, תוציא לי את זה, תשאיר אותו עם הכותונת, תביא לי חמישה חלוקי נחל אבנים, מקל ומקלעת. אמרו לו, מה? אמר, תביא לי את זה, אני גומר איתו. וככה היה. דוד לוקח מקל, חלוקי נחל, לבוש כותונת, ובא לגוליית. וגוליית מקלל. פתאום גוליית רואה מהצריח ילד אחד בא עם מקל ומקלעת. איך נעלב גוליית? איך הוא נעלב? מה? שלחו לי ילד? ועוד עם מקל? אתם יודעים מה עשה גוליית? גוליית הרים את הצריח, ויאמר גוליית אל דוד, הכלב אני כי אתה בא אליי במקלות? כלב מגרשים עם מקל. ומה אמר לו דוד? מה זה כלב? בולדוק! גוליית התרגז, שלף את החרב, דוד לא התבלבל. הוציא מהחגורה שלו אבן אחת, כיוון על גוליית, ירה לו אבן ופגע לו בול בפוני. אתם מכירים את הפשיר הזה שפגע לו בול בפוני? האבן חדרה את הפוני שלו ונכנסה למוח. עכשיו אדם שמקבל אבן, נופל אחורה או קדימה? נעשה נס וגוליית נפל קדימה. גוליית נפל על הפנים, פרח. דוד בלי להתבלבל, הסיר את ראשו, לקח ואמר לשאול, הנה, זה שקילה לפני כמה דקות. דוד לא פחד מכלום. אמרו חז"ל, פה נסגרו הנשיקות של נעמי. יבואו בני הדבוקה ויקו את בני הנשוקה. מי זה בני הדבוקה? מי זה בני הדבוקה? רות. רות, רות המואביה הולידה את מי? את דוד. יקו את בני הנשוקה. למי נתנה נשיקה והלכה? מי? הנה נסגרו החשבונות. יבואו בני הדבוקה ויקו את בני הנשוקה. מה קרה בסוף? בסופו של דבר, רות אומרת לנעמי, נעמי אומרת לרות, רות, תשמעי, אני אלמנה, ואת
הבת של הבן שלי, הבן שלי עליו השלום, את יודעת מי יכול לגאול אותך? מי יכול לגאול אותך ואת חלקת האדמה? רק בועז יגאל אותי ואת חלקת האדמה אשר אלימלך, וגם את, כי את הבת של אחיו. זאת אומרת, בני דודים, הוא יכול לגאול אותנו. עכשיו, שימו לב מה אומרת נעמי. ואתה אומר לה, נעמי חמותה, ביתי, אלא אבקש לך מנוח אשר ייטב לך. מה זה מנוח? מה זה מנוח? בעל, אני רוצה שתתחתני, את בחורה צעירה. ואתה לא בועז מודעתנו. עכשיו, בועז בן כמה? מעל 80, לא 400, לא צריך להגזים. אמרה לה, תשמעי ביתי, את צריכה ללכת אל בועז, אין מה לעשות. הוא גדול הדור, ואצל צדיקים אין הבדל אם היא צעירה או מבוגר, אין הבדל. אצלנו חבר'ה, על פי ההלכה, אסור שאדם מאוד זקן יישא קטנה, ואישה מאוד מבוגרת יתחתן עם ילד. למה? זה גורם צרות. אבל אצל הצדיקים אין עם זה בעיה. אמרה לו בועז במודעתנו, אשר היית את נערותיו, והנה הוא זורד גורן השעורים הלילה. אני יודעת, ברוח הקודש, הלילה הוא יהיה לבד בגורן השעורים. לבד בגורן השעורים. ורחצת, את הולכת, טובלת, מתרחצת, סחת, שמה שמן, מתייפה, מתלבשת יפה, שומעת מה אני אומרת לך? וירדת אל הגורן, אל תיוודעי לאיש, לבד, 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 עד קלותו לאכול ולשתות, והי בשוכבו, וידעת את המקום אשר ישכב שם, הוא הולך לישון שם בגורן, הוא בת וגילית מרגלותיו, ושכבת, והוא יגיד לך את אשר תעשין. מה אומרת נעמי לרות? רות, את מתקלחת יפה, את מתייפה, את שמה אודם, שמה איפור, בגדים יפים, יורדת לגורן, ושוכבת מרגלותיו, והשם יעזור. מה צריכה רות עכשיו להגיד לנעמי? מה? מה? מה צריכה רות לעצור את נעמי ולהגיד לה? מה? חמותי היקרה, אמרת לי בדרך שעל פי היהדות אסור לישון ליד מישהו לא בעלך. איפה הדת שלך? איפה היהדות שלך? חמותי, את אומרת לי לעשות דבר לא צנוע. נו, את דתיית? זה לא דת. מה שמתחשק לך את עושה? שמעתם? נכון שרות יכלה לשאול את השאלה הזאת? כן או לא? שימו לב מה כתוב. ותעש ככל אשר ציוותה אליה חמותה. היא לא התרחצה והתלבשה והלכה. זה גם לא צנוע. היא הגיעה לגורן ואת כל ההכנות עשתה שם. כי אישה מאוד מקושטת, לא יפה שתעבור ברחוב. תראו את רות. ורות הגיעה ותשכב מרגלותיו. הוא יושן והיא לידו. הנה אתם רואים את רות. איזה גינונים, איזה שימת לב. הנה רות לידו. אז מה אמרה לחמותה? לרות הייתה אמונת חכמים. אם הרב אמר לי אני עושה, אם הצדיקה אמרה לי אני עושה, אבל מקודם היא אמרה אסור להתייחד. היא צדיקה, היא יודעת מה שהיא אומרת. לרות הייתה אמונת חכמים. עוד טסט אחד היא עברה. היא עברה עוד טסט. עכשיו בועז היה בטוח שרות יכולה להתגייר. והנה בחצי הלילה מתעורר בועז, והנה האישה שוכבת מרגלותיו. אומר לה בת מיית, אמרה לו אני רות, תגאל אותי. אני אשתך הלילה יכולה להיות. אמר לה בועז, חי השם שכבי עד הבוקר. אני לא עושה כלום, אני הולך לברר את זה. קמו בבוקר, הלך לשער העיר לדיינים, וגאל את רות ואת השדה. הפכה להיות רות יהודיה, והתחתנה עם בועז. בועז הוליד את עובד. עובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. ציבור יקר, תראו איזה דבר נפלא. כל מלכות בית דוד, ממה התחילה? ממלכות. עכשיו אני מסיים. שימו לב למה היא נקראת אמא של מלכות. בועז, עובד, ישי, דוד. איזה דור דוד לרות? איזה דור? רביעי. מי הוליד דוד את? שלמה. כתוב על שלמה המלך בספר מלכים. וישם המלך שלמה כיסא לאם המלך. שלמה המלך שם כיסא לאם המלך. איך קראו לאמא של שלמה? מישהו יודע? בת שבע. לא בת שבע ישבה ליד שלמה. רות המואביה, אישה מבוגרת,
חמש דורות החזיקה מעמד. השם העריך את ימיה. רואים את שלמה מולך. כל העולם משתחווה לו. כולם באים לשמוע את חוכמתו. וליד הכיסא של שלמה יש כיסא מזהב. שבת שם איזה זקנה אחת. מה זה מבוגרת? מי זאת? רות. מתה בשיבה טובה. ראתה שהנין של הנין שלה, כל העולם משתחווה לו. יש שיבה טובה יותר טוב מזה? אחרי כן נפטרה רות המואביה. אומרים חז"ל, וישם שלמה המלך כיסא לאם המלך. מה זה אם המלך? רות המואביה, אמה של מלכות. יהי רצון שבזכות רות המואביה וכל הצדיקות והצדיקים של עם ישראל, מבקש מהם שיתפללו בשמיים, שהקדוש ברוך הוא כבר ישלח לנו את משיח בן דוד, ויביא לנו את הגאולה, במהרה בימינו, אמן ואמן.